אנחנו יודעים שתקיעת שופר עושים אותה בשביל לבלבל את השטן. עכשיו יש זמן מתי אנחנו עושים תקיעת שופר, אנחנו לא עושים אותה מיד בבוקר השכם. למה? כי על פי קבלה, על פי סוד, זה מעורר דינים. אז עושים את זה אחרי שיהיה כמה וכמה שעות ביום, כמדומני 3 שעות ביום, אז אנחנו עושים תקיעת שופר, לא לפני. יש מניינים שעושים לפני, עושים לפני, אבל רוב עם ישראל מקפיד על העניין הזה של הקבלה, לא לעשות את התקיעת שופר לפני 3 שעות. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי, בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה, להחזיק את כל אל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב בבנה, בחיה, במזונה ובכול הרוויחה, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. יש אנשים שהם מתפללים בבית, נשים שמתפללות בבית. מה יעשו אנשים ונשים שמתפללים בבית? איפה הם ישמעו שופר? רגע, הם חייבות בתקיעת שופר? לא חייבות, אבל הם רוצות לשמוע שופר. אז מה יעשו האנשים והנשים שמתפללים בבית? מה יעשו? אז כתוב בהלכה שאם הם לא יעשו שופר בין שחריס, בין שחרית למוסף, אז המוסף שלהם יכול השטן לקטרג להם במוסף. אז לכן גם אדם שמתפלל ביחידות, נכון שהוא יכוון לשמוע שופר בין שחרית לבין מוסף. מי אומר את זה? הרמ"א כותב את זה בסימן תף קוף צדיק ב' סעיף ב', תוקעים לו קודם שיתפלל מוסף. גם האדם שמתפלל יחיד, תוקעים לו קודם שמתפלל מוסף. לא, לפני שחריס זה מדי מוקדם, אז זה בעייתי, אני הזכרתי קודם שעל פי קבלה לא טוב לעשות את זה מוקדם. רק פעם אחת יוצא דופן. כן, זה סיפור יוצא מן הכלל, משום ששם זה היה, הוא הלך מעיקר הדין. אתה רואה שבשביל לעשות פיקוח נפש, הוא הלך מעיקר הדין. אבל מה עושה בן אדם שאין לו מי שיתקע לו בין שחרית למוסף? כותב לו המשנה ברורה עצה. ואם אין לו מי שיתקע לו קודם תפילתו, יכוון לשומעה מחר תפילתו. עצם זה שאתה מכוון, שאתה הולך לשמוע אחרי התפילה, זה יעזור לבלבל את השטן עוד לפני. האורה הזאת שמתי לב אליה רק השנה, כשעברתי עוד פעם על ההלכות, שהמשנה ברורה מציע שתכוון לפני. דרך אגב, הפריד קרבש אמר שהמקום פתור ממזוזה. כן, כן. עצם זה, זה כבר עושה משהו, כן, מעורר איזשהו עניין. אז לענייננו, אני נותן הצעה לאותם נשים שהן מתפללות בבית, שיכוונו לפני שהן מתחילות מוסף, שהן רוצות לשמוע תקיעת שופר אחרי. ואז יבלבל להם את השטן, זה משהו פלא עצום. עכשיו, מה קורה בן אדם שיש לו שתי אפשרויות? או שהוא ימתין עם השחסוך עולה, נגיד, הוא נמצא בבית, או אישה, לא משנה, הוא נמצא בבית, יש לו אפשרות להמתין עם המוסף אחרי 7 שעות. ועל פי ההלכה, המוסף צריך להיות לכתחילה לפני 7 שעות של היום. הוא ימתין עם המוסף אחרי 7 שעות, ואז יתקיעו לו בין שחרית למוסף, והוא יתפלל מוסף. או שיש לו אפשרות, לא, לעשות את המוסף לפני 7 שעות, ואז יתקיעו לו אחרי 7 שעות. מה קודם למה? אז כתבו הפוסקים שפה זו דוגמה לדבר שאתה צריך ללכת אחרי ההלכה ולא אחרי העניונים. מה זה העניינים? ההלכה אומרת שמי שמתפלל מוסף אחרי 7 שעות הוא פושע, יוצא ידי חובה, אבל הוא פושע. אז להיות פושע זה בטח לא.
אל תהיה פושע, בטח לא בראש השנה. אתה רוצה לעשות שיהיה לך מה שיקטרג על השטן? אז תכוון שאתה תשמע תקיעות אחר כך. אבל לא לשנות מההלכה בשביל פיצ'יפקס, בשביל עניינים, כמו שאומרים, רוחניים. סיכום הדבר שאני חושב שהוא מאוד מאוד להלכה ולמעשה להרבה מאוד אנשים, שמי שמתפלל ביחידות, על הצד היותר טוב זה שיהיה לו מישהו שתוקע לו שופר בין שחרית למוסף 30 תקיעות, ואם אין לו מישהו כזה, אז לפחות שיכוון, שיוציא אותו ידי חובה, ואז, כמו שאומרים, זה מוציא אותו, זה בסדר.